אז עכשיו אנחנו בפרק השני, אז ברוכים הבאים לפרק השני של הפודקאסט שלי. בפרק הראשון דיברתי איתכם על מי אני, ועכשיו הגיע הזמן להיכנס לעומק. איך הקמתי את העסק שלי, מה אני לומדת, ואיך מצאתי את עצמי פתאום מגיעה למצב שאני אגיע בימים הקרובים לפסטיגל. אני אשכרה הולכת להגיע לאחת הבמות הכי גדולות שיש. אז נתחיל קודם כל באיך פתחתי את העסק שלי, ריף קנדלס. הכל התחיל מרצון קטן באמת ליצור משהו שהוא שלי. תמיד אהבתי ריחות, אווירה, בית חם, רציתי לקחת באמת את זה כצעד קדימה. ליצור משהו שאנשים באמת ירגישו איתו טוב. אז לקחתי שמנים, כלים, צבעים והתחלתי להכין נרות בבית. לא היה לי מושג שזה יהפוך באמת לעסק. פשוט התחלתי לעשות את זה באמת מהלב. לאט לאט היו כמובן הזמנות, אנשים חזרו, ביקשו עוד, והתחלתי לפתוח עמוד לעסק ולצלם ולהראות מה שאני עושה, וככה נולד העסק, ריף קנדלס. מה מיוחד בעסק שלי? מה שמיוחד בו, ותקשיבו טוב, אני עושה את הנרות מבטון, נרות ריחניים, מארזים, מתנות, מסיבות רווקות וכו'. ואני עושה הכל בעצמי. זה לא מפעל. שלא תחשבו שאני עושה במפעל. אני עושה את זה אני, בבית שלי, עם הידיים שלי. כל מוצר באמת ריח שאני בוחרת וכל חוויה שאני יוצרת, כי אין דבר יותר כיף ומרגש שאתה באמת בונה עסק עם הידיים שלך, מאפס. ועכשיו נעבור לדבר השני, הלימודים שלי, עיצוב וניהול הפקות. תמיד חלמתי להיות חלק מעולם אירועים, אומנות, אווירה, במה, תאורה, יצירה. זה דברים שתמיד דיברו אליי. אז נרשמתי ללימודים, וככה התחלתי ללמוד איך בונים אירוע, איך מתכננים, מעצבים, איך עובדים עם צוותים, איך הופכים חלום של מישהו למציאות. חד וחלק. ואיך העסק והלימודים מתחברים לפודקאסט. כי הפודקאסט הזה מלא לא רק לדיבורים, הוא הדרך שלי לשתף אתכם במסע שלי האמיתי. איך אני בונה את עצמי מאפס, איך אני יוצרת, איך אני מתקדמת, ואיך אני מגשימה את החלומות שלי מהקטנים לגדולים. וזה גם נותן לי ככה באמת לדבר על זה בקול, ובאמת להבין באמת מי אני ומה אני, ולחלום על זה עוד יותר, ובאמת להבין שוואלה זאת אני. ובאמת כאילו להכניס לעצמי עוד יותר לראש. אז זה היה הצצה קטנה לעולם שלי, ללימודים ולחוויה המדהימה שאני הולכת לעבור. בפרק השלישי אנחנו נדבר על נושא רגיש שלי, על אמא שלי, החולשה הכי גדולה שלי, ומה קרה שזה השפיע עליי עד היום. תודה רבה שאתם איתי. תעקבו, תשתפו, ומקווה שתהיו אותי בפרק הבא. וברגע שאני אסיים את הפרק של הפסטיגל, אני מבטיחה לבוא ולשתף אתכם בהכל, כל מה שאני עברתי שם. אז עד אז אני הייתי אני, ונתראה בפרק השלישי. תודה רבה לכם ומחכה לכם בקוצר רוח.